פה ממול גבעת התחמושת, שכונת מעלות דפנה בירושלים, יש לנו את המטה של אונר"א פה בירושלים. ארגון הטרור אונר"א. אותו אונר"א שלקח חלק בטבח 7 באוקטובר, שאנשיו חטפו, שהמחסניו היה בהם נשק, היו בהם פירים, מורים שחטפו נשים, מורים חוטפים, היללו שם את הגיבורים במרכאות של 7 באוקטובר. אותם אנשים, אותם קולגות נמצאים פה בירושלים. עכשיו תבינו, זה אפילו לא המשרדים היחידים שלהם בירושלים, יש להם עוד משרדים, ולפני כמה חודשים מעזה עברו משרדים אחרים של אונר"א לגבעה הצרפתית. אתם מבינים, אותו משרד בעזה שאולי החזיק שם מחסני נשק, אולי החזיק מידע על החטופים, אולי היה שם פירים, אותם אנשים, אותו משרד עבר עכשיו לירושלים. אנחנו לא ניתן למציאות הזאת ההזויה של ארגון טרור שנמצא בירושלים. מה אתם חושבים שזה לגיטימי שחמאס היה מחזיק משרדים בירושלים? אנחנו קוראים פה גם לממשלת ישראל פשוט לסגור את אונר"א, לא מחר, לא מחרתיים, היום להביא לפה משטרה, לעשות פה חיפוש, תבואו תחקרו את האנשים, תדברו איתם, תיקחו להם את המחשבים, את כל המסמכים, להפוך פה את המקום. אולי יש פה פירים, אולי יש פה מחסני נשק, אולי יש פה מידע על החטופים. אז אנחנו פה היום ואנחנו נמשיך לבוא לפה ולא נאפשר להם לצחוק בפנים ולא נאפשר להם להסתתר. חייבים לסגור את משרדי אונר"א בירושלים היום.